שלום ותודה שהצטרפתם אלינו לתוכנית 3 ברשת. מתחילים בעדכון חדשותי קצר ומיד לאחר מכן נעבור על מיטב הציוצים, הפוסטים והסרטונים מהרשתות החברתיות, כולל רעיונות עם צייצנים מובילים על העניינים הבוערים שעל הפרק. אז בלי לבזבז הרבה זמן, נתחיל בעדכון החדשות. על רקע הירידה בתחלואה, בשעה זו מכונסת ישיבת הממשלה בנוגע להחלטה על הצעדים הבאים במתווה היציאה מהסגר. בין היתר דנים על המשך מתווה החזרה ללימודים, וכן עדכון בציוני הרמזור לפיו קובעים את רמת המגבלות באזורים השונים, וכן גם את שכבות התלמידים שיחזרו ללימודים. כאשר מפלגת כחול לבן דורשת כעת להודיע מראש על כוונה לבצע סגר או הגבלות מחמירות בזמן חג הפורים. עוד בעניין הקורונה, בשורה לעולם התרבות והפנאי, שר התרבות חילי טרופר ושר הבריאות יולי אדלשטיין סיכמו היום על מתווה פתיחה של מגוון אירועי תרבות החל משבוע הבא, בהתאם למתווה התו הירוק. פרטי המתווה המדויק ובהם תנאי הכניסה למוזיאונים ולספריות יפורסמו בימים הקרובים. על פי המתווה המתגבש, כניסה למתחמים תאושר למי שהחלים מהמחלה או סיים הליך של קבלת שני מנות חיסון. במשרד הבריאות הביאו הערכה כי קיום אירועי תרבות ופנאי המוניים יגרום לעידוד בקרב הציבור שעדיין לא התחסן. כאמור, המתווה כפוף לאישור הממשלה. הנושא הבא, נשיא המדינה ראובן ריבלין, ערך היום מפגש עם נשיא קפריסין. השניים דנו על שיתופי פעולה תיירותיים בין המדינות ועל השימוש בדרכון הירוק. הנשיא ריבלין כתב בחשבון הטוויטר שלו כי הוא קורא למדינות נוספות לאמץ את הדרכון הירוק ולהמשיך לשתף פעולה על מנת להתמודד עם אתגרי הקורונה. בשעה זו צפוי להתקיים מפגש נוסף בין שר החוץ גבי אשכנזי למקבילו הקפריסאי, ובו יוסיפו לדון על שיתוף הפעולה בין המדינות. הבוקר התקיימו הפגנות של תושבי אדורה בהר חברון שהפגינו על כביש 35 במחאה כנגד אוזלת היד של הממשלה וגורמי הביטחון מול מעבר השוהים הבלתי חוקיים. תושבי האזור מחו על כך שמדי בוקר עוברים אלפי ערבים את גדר ההפרדה סמוך ללחיש ללא בדיקות קורונה, ללא ביקורת ביטחונית, ועושים את דרכם באוטובוסים אל ערי ישראל. תוך כדי ההפגנה הוזנק חובש מאדורה להגיש עזרה ראשונה לבחור פלסטיני בן 40 ללא דופק. החובש ביצע פעולות החייאה עד להגעת אמבולנס מהיישוב. עכשיו לתחזית מזג האוויר, היום מורגשת עלייה בטמפרטורות, נוח וחם מהרגיל העונה, בלילה עשוי להיות קריר ומעונן חלקית. לקראת יום רביעי מידות החום צפויות לרדת באופן ניכר ומזג האוויר יהפוך לחורפי וסוער ואף ייתכן שלג בערי המרכז. זהו, עד כאן עדכון החדשות, עוברים עכשיו למה שמתרחש ברשתות החברתיות. שלוש ברשת, פתיח ומתחילים. שלוש ברשת, עושים סדר במה שקורה ברשתות החברתיות. בתוכנית של היום נעסוק במיטב הדברים שהתרחשו במהלך סוף השבוע האחרון. לפני שנעבור לנושאים העדכניים יותר, נחזור אחורה. ליום שישי, ראש חודש אדר, ומי שנכנס אדר מרבים בשמחה. מעט לפני כניסת השבת מחליטים במפלגת הציונות הדתית של בצלאל סמוטריץ' לצאת במבצע של מענה לתשובות ציבור הצייצנים. בציוץ מטעם המפלגה נכתב כך: חברים, לכבוד ראש חודש אדר, זה הזמן שלנו לפתוח את הקלפים. ב-20 הדקות הבאות כולכם מוזמנים לשאול אותנו איזו שאלה אתם רוצים, ואנחנו במפלגת הציונות הדתית מבטיחים להשתדל לענות לכל אחד ואחת. קדימה. שטף השאלות לא יחר להגיע, וצייצנים רבים החלו לשלוח שאלות שמציקות להם בתקווה לקבל מענה, אלא שהתשובות שסיפקה המפלגה החלו להישמע דומות ואפילו זהות זו לזו. הנה למשל עמיחי כהן שאל, מניין שאתם דווקא מייצגים את הציונות הדתית ולא למשל הבית היהודי, מתן כהנה וניר אורבך? תשובת המפלגה הייתה, אין לנו מושג. דודי אלקו שאל, האם תזמינו את נפתלי בנט לאימות על הקול של הציונות הדתית? גם הוא נהנה, אין לנו מושג. אפרת הכינה למפלגה שלוש שאלות שתכף נראה אותם. האם תמליצו על בנימין נתניהו לראשות הממשלה? האם בנט זה אח? והאם תעברו את אחוז החסימה? ומה ענו במפלגת הציונות הדתית?
אין לנו מושג, אין לנו מושג, וניחשתם נכון, אין לנו מושג. הבנתם את הרעיון, מפלגת הציונות הדתית החליטה שלכבוד ראש חודש אדר היא תענה לכל שאלות הגולשים, אבל עם תשובה אחת, שאין להם מושג. בשלב הזה הצייצנים שלנו הבינו את הרעיון והחלו לשאול שאלות מבדרות ומצחיקות. שלא פריד מעיתון בשבע אפילו הצליח לקבל תשובה רלוונטית כמעט, הוא שאל אחת ולתמיד, אופרה חזה או ירדנה ארזי? במפלגה מיירו לענות, אופרה חזה. אבל עד מהרה גם הם תקנו שוב את התשובה, סתם אין לנו מושג. כן, שילה פריד כמעט הצליח. עם התשובות הללו של אין לי מושג מוכרות לכם מעט, זה ממש לא במקרה. ביום חמישי האחרון נחשפו כאן בערוץ 20 תמלילי חקירה של התובעת במשפט נתניהו, ליאת בן ארי, שנחשדה בעבירות בנייה, ובחקירות ענתה בדיוק כפי שענו בציונות הדתית. על כל שאלה של החוקרים, היא ענתה בפשטות, שאין לה מושג. איתנו על הקו כעת כתבנו הפוליטי, הלל ביטון רוזן, שחשף את התמלילים הללו. שלום לך, הלל. שלום שי, צהריים טובים. צהריים טובים. בוא קודם תזכיר לנו מעט על החשיפה שלך בעניין בן ארי. כן, אז אני רק אתקן, היו שאלות שהיא כן השיבה עליהן. אומנם לא סיפקה יותר מדי מידע, אבל סך הכל היו 32 שאלות עליהן היא השיבה, או אני לא יודעת או אין לי מושג. ולמעשה זה מציג דפוס פעולה, שאפשר בינתי לקרוא לו בעייתי, על אישה שהיה לה 10 חודשים להתכונן לאותו חקירה מאז גילוי העבירה. ב-24 לפברואר 2020 ועד לחקירתה ב-5 לנובמבר 2020, והיא פשוט הגיעה והחליטה במקום לספק תשובות ולשמש דוגמה כאחת מהבחירות במערכת המשפט והחוק הישראלי, פשוט להתכחש לדברים, להגיד אין לי מושג, אני לא יודעת. ובואו באמת נזכיר שמדובר על דירה בבעלותה ובבעלות בעלה. כן. שעל פי הפרסום שלהם באתר הדירות יד 2, הניבה להם כ-12,000 שקלים מדי חודש. כן. אז ליד בן ארי טענה שאין לה מושג לא מי גר בבית ולא למי משולם השכירות. שום דבר. זה באמת מראה כמה דברים, הוא מעלה בעיקר מספר שאלות לא קלות. אתה יודע, אז עם החשיפה הזו באמת רציתי לשאול אותך, מה דעתך על העד שהחשיפה הזאת יצרה? מצד אחד ראינו את הציוץ הזה של הציונות הדתית, שבנוי כולו על התשובות של החשיפה. מצד שני, חלקים שלמים בעולם הפוליטי פשוט התעלמו. נכון. אז באמת מפלגת הציונות הדתית בחרה להתייחס לזה בצורה מעט הומוריסטית. אתמול באולפן ערוץ 20, יושב ראש הרשימה, בצל סמוטריץ' כן התייחס, ואף תקף את ההתנהלות של בן ארי. חבר הכנסת ניסים וטורי מהליכוד היה חבר הכנסת היחיד שהתייחס לפרשה וצייץ על כך בטוויטר, ומעבר לכך אנחנו באמת יכולים להגיד שכולם מילאו פיותיהם מים לפחות בצורה רשמית. כן, אתה יודע, אתה הזכרת ממש הרגע את הרעיון שביצעת עם בצלאל סמוטריץ', בוא נראה אותו ביחד. בשמחה. באמת, באמת, אם זה לא היה עצוב, היינו צוחקים, לחשוב שאישיות כל כך בכירה במערכת שלטון החוק, שאחראית על אכיפה, על עבירות כלכליות, נחשדת בעבירה הכלכלית, ועומדת כמו אחרונת העבריינים, ובעצם שומרת על זכות השתיקה. המשמעות הרי שלה לא יודעת, אין לי מושג, לא יודעת, אין לי מושג, מה אתם שואלים אותי? זה לשמור על זכות השתיקה, זה הזיה. אדם כזה לא יכול להמשיך בתפקידו, והעובדה שאין מישהו היום במערכת השלטון, יועץ משפטי לממשלה, פרקליט מדינה, שאומר לגברת, לכי, שבי בבקשה בבית, עד שהסיפור הזה יתברר, בעיניי היא חמורה, היא עצובה, היא מקוממת. כן, הלל, אז ממש במילה קטנה אחרונה, אתה יודע, בכל זאת ראש חודש אדר, אתה אהבת את הציוץ הזה שלהם? זה צחיק אותך? האמת שאני תמיד בעד להתייחס לדברים בחוש הומור, ודאי בראש חודש אדר. צריך להרבות בשמחה, היה לנו מספיק רגעים פחות משמחים בשנה האחרונה, ומי ייתן שרק יהיו עוד ועוד כאלה. אמן ואמן. הלל ביטון רוזן, כתבנו הפוליטי, תודה רבה לך. תודה לכם. עוברים לעניין הבא. עכשיו החיסונים נגד הקורונה. בשבוע האחרון נרשמה ירידה עקבית בכמות האזרחים שבאים להתחסן, מה שגרם לדאגה בקרב אנשי משרד הבריאות, ובנוסף העלה את השאלה
כיצד לגרום לאנשים להתחסן מבלי לכפות עליהם בכוח. בעיריית בני ברק חשבו על רעיון מקורי במיוחד. הם פתחו בסוף השבוע במבצע לילה ירוק, מבצע שנועד לעודד התחסנות בקרב הצעירים בעיר, ובמסגרתו כל מי שהתחסן קיבל לידיו שקית שי ובתוכה צ'ונט, ארבס, לחמניית ויז'ניץ ופחית קולה. המבצע החדש גרם לעניין רב ואף לגל גדול של התחסנות בעיר בני ברק. גם ברשתות החברתיות הביא מבצע הצ'ונט הזה לעניין רב ולתגובות רבות. אבי גרינצייג כתב בחשבון הטוויטר שלו, אם אני חיידק קורונה ואני מזהה צ'ונט של ליל שישי מתקרב, אני חותך בלי חיסון ובלי נוגדנים. דנה בצלל כתבה, יחד עם תמונה של שקית ההפתעות שקיבלה, חודשים חפרו על החיסונים, אבל כשזה מגיע לצ'ונט, אף אחד לא שואל מה שמו בפנים. כן, המבצע המיוחד גרם להתעניינות, אפילו באיחוד האמירויות הערביות המרוחקת, מוחמד סעוד, שאהוב במיוחד על ידי הצייצנים ברשת, שלח סרטון מיוחד ובו עודד את צעירי בני ברק להתחסן. אני קורא לכל הבחורים מבני ברק ללכת לקבל חיסון. תקבלו את צ'ולנט. לצערי, אין לי אוכל כזה בסעודיה. יאללה, קדימה, לכו להתחסן. תהיו בריאים. שיהיה לכם כוח ללמוד תורה. תודה רבה. כן, שווה להקשיב לו. אפילו באיחוד האמירויות אין כזה אוכל. מי שאגב סיקר את האירוע וגם נהנה מהאוכל היה יהודה שלזינגר מישראל היום. לאחר לילה של אכילה ובילוי בין מתחמי החיסון, כתב שלזינגר, זאת הייתה חתיכת יממה של צ'ונט, סיקור מהשטח, תמונות מגרות, ערימות של גגים ודחקות, אסקפיזם נפלא שהשכיח לרגע את מה שחשוב באמת, רגל קרושה. כן, ואחרי סוף שבוע שכזה, החלטנו לקרוא לו ולדבר איתנו מעט על החוויה האישית שלו מהאירוע. שלום יהודה שלזינגר. יהודה שלזינגר, אתה איתנו? כן, שלום לכם. מה שלומך אחרי הסופש הזה של הצ'ונט? טוב מתמיד האמת, טוב מתמיד. תשמע, אני מקפיד לאכול כל שבת למעשה צ'ונט. תמכתי שזה הפך להיות עכשיו מנת חלקם של הרבה אנשים, שאולי השגרה שוחקת אותם והם לא מספיק משקיעים, ובכלל, שמח לראות שהצ'ונט קיבל את מקומו במרכז השיח התקשורתי, שם הוא אמור להיות. היה טעים? היה מעולה, אני מודה שלראשונה מזה הרבה זמן, לא חושב שאני בכלל אעשה את זה אי פעם, הרבבתי סיר של 250 ליטר צ'ונט. וואה. זה חוויה מדהימה בפני עצמה. אתה יודע, אז בוא נעבור רגע, אתה יודע מה, אפילו לשאלה יותר רצינית. איך ההתרשמות שלך ממבצע החיסונים הזה? אתה יודע, אנחנו מדברים צ'ונט, מאוד טעים והכל, אתה באמת אבל ראית נהירה אפילו של התחסנות, ראית צעירים באים להתחסן בעקבות הדבר הזה? אז תראה, צריך לבוא ולהגיד, אתה יודע, שמעתי גם הרבה קולות שמזלזלים בחרדים, שהנה, נותנים להם איזה צלחת של תפוח אדמה, אז הם כן הולכים להתחסן. תראה, מי שלא הולך להתחסן ברחוב החרדי, לא הולך להתחסן מסיבות מאוד מאוד ספציפיות. למשל, קודם כל יש הרבה צעירים שכבר חלו, ולכן הם לא הולכים להתחסן. יש נשים בהיריון, והרבה אנשים בגיל הפוריות, שככה הפייק ניוז סביב ה... סכנות שיש בחיסון לפריון השפיע עליהם, והם לא הלכו להתחסן. וצריך לומר שאם יש, אם אתה משתייך לאיזושהי חסידות שהאדמור שלה הוא מתנגד לחיסונים, שלדעתי אין היום, בטח לא במיינסטרים, אין דבר כזה, אבל אם נגיד יש דבר כזה במקומות יותר קיצוניים, אז גם אם יצימו לך 400 ליטר צ'ונט וקיגל ושני דגים מלוכים, אתה לא תלך להתחסן, לא משנה מה. מה שכן זה יצר, זה כן יצר, כי בסופו של דבר כן חוסנו 3,000 אנשים בסוף השבוע הזה, זה שזה עשה איזושהי אווירה, זה נתן איזה רוח גבית, זה היה כמו אירוע חברתי סבבי כזה, והרבה פחות חיסון והזרקת חומרים וכל מה שמנסים לצייר מזה. ואני חושב שבדבר הזה, זה כן נתן איזשהו בוסט חיובי, ובכלל, אנחנו כל הזמן מדברים על זה שצריך הרבה יותר תמריצים מאשר סנקציות. אז אני חושב שזו היה דוגמה ממש ממש טובה, איך אתה עושה באמת יותר תמריצים וגורם לאנשים ככה לרצות, חוץ מהגוד וייב, מהאווירה הטובה, איך לעשות את זה כמו שצריך, וזה כיוון יפה, צריך להגיד שפה לעיריית בני ברק, שהלכה על הכיוון הזה. כן, בהחלט.
טוב, יהודה שלזינגר, ישראל היום, תודה רבה לך על הסיקור הזה, מקווה שבאמת שוב היה לך מאוד טעים. שכולם יכולים לתתן גם יותר מהר. נכון, נכון מאוד, באמת קוראים מכאן לכולם להתחסן. יהודה שלזינגר, תודה לך. יוצאים עכשיו להפסקה קצרה ומיד חוזרים, יישארו עמנו. שלוש ברשת, תודה שחזרתם אלינו. עוברים עכשיו לנושא כאוב, למצב הביטחוני הלא פשוט בשטחי יהודה ושומרון. ואם לא די בכך שהמתיישבים סופגים פיגועים ומתקפות מצד מחבלים מתועבים, הרי שחלקים נרחבים בתקשורת הישראלית בכלל לא מסקרים את האירועים הללו. תופעה שזכתה אפילו לשם הטרור המושתק. איילת לש, מורה במקצועה, תושבת היישוב רחלים שבשומרון, החליטה לכתוב בציוץ אתמול בערב על כל האירועים שהתרחשו בסוף השבוע ולא זכרו לסיקור. הנה היא כתבה בציוץ שלה, על איזה מהפיגועים האלה שמעתם? ערב שבת, פיגוע אבנים ליד מעלה לבונה, נזק לרכבים, זריקת אבנים ליד דולב, נזק לרכב, ארבעה בקבוקי תבערה ושני מטעני צינור לעבר היישוב בית אל, זריקת אבנים בכיכר אדם, נזק לרכבים, חדירה של שני ערבים בליל שבת ליישוב בית חגי שבנס נתפסו, עוד שלושה פיגועים הערב במוצש. בתשקורת היא כתבה, דממה. אנחנו עוברים עכשיו לאיילת לש. צהריים טובים, מה שלומך? שלום, צהריים טובים. אני טוב, ברוך השם. נהדר. בואי תספרי לנו מעט על התחושות שלך אחרי סוף שבוע שכזה. שמע, מדובר פה בהפקרות. יש פה טרור יומיומי. אם נסכם את השבוע האחרון, אז רק בשבוע האחרון היה מעל 50 פיגועים. כולל שבע אנשים שנפצעו גם. נזק עצום לרכבים, שמשות מנופצות. ופשוט כלום, זה לא מדווח באף מקום. זה לא פותח מהדורות, זה לא מעניין. פשוט... כלום, אובדן הרתעה כזה, וכאילו אדם של היהודים מותר. כן, אז את אומרת ממש ברוב ערוצי התקשורת דממה, התופעה הזאת אגב, אני מניח, לא חדשה לכם כל כך. לא, זה ממש לא חדש, זה ככה כבר תקופה מאוד מאוד ארוכה, עם עליות וירידות, ובאופן תלי, זה תופעה שהיא, זה טרור יומיומי, עם נפגעים בנפש, שפשוט מושתק ומדווח, שמושתק ולא מדווח, באופן עקבי ושיטתי. כן, מה הציפייה שלך... מציוץ כזה שאלת לטוויטר, האם זה היה רק לפרוק זעם, או שבאמת, מה את מצפה שישתנה בחיית הסיקור? קודם כל אני חושבת שצריך להציב מראה פה לתקשורת המיינסטרימית, שתורכת לסקר כל איזה קשקוש של קיר, ולפתוח עם זה מהדורות חדשות, ופשוט כשקוראים נגד יהודים מדי יום פיגועים לסכני חיים באמת, יש התעלמות מוחלטת. אז קודם כל אני אומרת, אם הם שותקים, אז אנחנו לא נשתוק, אז אנחנו האזרחים, נעשה את העבודה שלהם ונראה לציבור מה הולך ואיזה מלחמה ומול איזה מלחמה יומיומית אנחנו מתמודדים. ודבר שני, אני קוראת לכל הפוליטיקאים לכל מי שלממשלת ישראל תראו על עצמכם, לא לחכות כל הזמן שימותו פה יהודים, שירצחו פה יהודים. כן, אז באמת התחלת לדבר פה על הסיפור הזה של הטיפול של המדינה באירועים מהסוג הזה. מה את מצפה מהצבא, מהמשטרה, כיצד היא תטפל באירועים מהסוג הזה? תשמע, אני אגיד לך משהו שזה יהיה ככה אנקדוטה עצובה של הדבר הזה. היום פורסם שאחרי שנה וחצי של מצור על גבעת קומי אורי, כן, איזה גבעה ביצר, אלוף פיקוד החליט להאריך בשנה נוספת את המצור. עכשיו אני מדברת אותך על מצור על היישוב, שאסור לאנשים להיכנס, מישהו לא מהיישוב, משפחה, חברים, אפילו שירותים, אני לא יודעת, אינסטלציה, גז, משלוחים וכאלה, לא יכולים להיכנס ליישוב. עכשיו, זה יישוב שכונת קומי אורי, כמה טרור יצא משם? להבדיל, אני יכולה להגיד לך על כפר אל מואייר, כפר בבנימין, שבשלושה חודשים האחרונים אין יום, אבל אין יום שאין שם מטעני אבשלה, הם שרפו חמש פעמים כבר את האנדרטה של שולי המלך שניקום דמו. אין יום בלי פיגועים, זריקות אבנים מהכפר הזה. אני לא ראיתי את צהל מחדר את הכפר ועושה מצור סביב הכפר הזה, ועושה על אנשים מחוץ לכפר להיכנס. זאת אומרת, הם יישוב שהוא כל יום, אתמול היה שם זריקות אבנים, בשבת היה שם זרקו מטענים על חיילים. שהוא טרור יומיומי שיהודים חוטפים שם על הציר הזה.
אני אומרת, מה זה האפליה הזאת? למה על יהודים יודעים לחתר ולעשות, ולהעמיד משטרות בכניסה ולהעניש ענישה קולקטיבית? בעוד הכפרים הערבים שיש שם טרור יומיומי, וחיילים נפצעים שם, אזרחים נפצעים, ולהם פשוט אין, להם אין שום איזושהי הרתעה. אני אומרת, אם לא... כן, אני לצערי חייב לסיים כעת, אבל בכל זאת אני מאוד מקווה שהדברים האלה החשובים מאוד שאת אומרת יפלו על אוזניים קשובות. אני מודה לך מאוד על הרעיון ומאחל לך המשך שבוע רגוע ושקט ולכל תושבי השומרון. אמן, אמן. תודה רבה. תודה. כן, אלו היו הדברים. עכשיו במעבר חד ולקראת סיום, הציוץ המצחיק שלנו להיום. הלילה, משפט ההדחה של הנשיא לשעבר דונלד טראמפ הסתיים בזיכוי שני של טראמפ לאחר שלא הושג הרוב הנדרש בסנאט להדחתו, מה שגרם לשמחה רבה בקרב מעריציו הרבים, וביניהם השחקן והקומיקאי האמריקני טרנס קיי וויליאמס, שידוע בתמיכתו הרבה בנשיא לשעבר. הוא צייץ הלילה, הנשיא טראמפ זוכה מאשמה, משפט ההדחה היה בדיחה מוחלטת, הסנאט עשה את הדבר הנכון, ועכשיו הדמוקרטים שוקלים ניסיון הדחה שלישי. הוא הוסיף LOL, צוחק בכל רם. בסיום הציוץ הוסיף וויליאמס ריקוד ניצחון מפואר, ויחד עם אנימציה של טראמפ לצידו. כן, אלו היו הדברים, זהו. עד כאן להיום, שלוש ברשת. תודה שהייתם איתנו, אנחנו נהיה כאן גם מחר באותה השעה. מיד אחרינו, 20 לייב עם שרה בק. שלוש ברשת, להתראות.